ערב טוב, אנחנו רוצים להקדיש הערב את זיכרונו של הרב צבי יהודה הכהן קוק, אחד מגדולי ומנהיגי הציבור הדתי הלאומי בארץ, בנו ממשיכו של הרועה הגדול הרב אברהם יצחק הכהן קוק, מהם זכר צדיקים לברכה. אבל מה שלא זכה האבא שהתווה את הדרך, ושאפשר לומר היום שכמעט כל ציבור הדתי הלאומי וגם מעבר להם הולכים בדרכו, זכה הבן הרב צבי יהודה, שממש חי את התקופה המשמעותית של הקמת המדינה ואת כל האירועים הכרוכים סביבה. ממילא הוא גם זה שהוציא אל הפועל את שאיפותיו, חלומותיו, רעיונותיו והתורה הגדולה של אביו, המכונה התורה הגואלת. אנחנו כאן ביקשנו משניים מתלמידיו, שגם קשורים ל... ישיבה, היו קשורים לישיבה. ביקשנו מהרב אליעזר וייל ומהרב צבי לב שיספרו על אישיותו, על דרכו בנושאים השונים כפי שהם חוו אותו ביותם בישיבה במרכז הרב. אז נפתח קודם כל, הרב אליעזר, נפתח בכמה דקות של ככה, על מה שאתה זוכר, אחר כך הרב צבי, ואחר כך גם נעלה כאן שאלות, נושאים, שתוכלו ככה להעשיר אותנו. טוב, ברשות ראש הישיבה, תודה על ההזמנה. האמת, אני קצת מיוסר, אם אפשר לומר ככה, מהרגע שהרב שלמה פנה אליי, פתאום קלטתי, תגידי, אתה תלמיד של הרב צבי יהודה, כאילו, איפה אתה חי? מצד שני, אני מרגיש שאני לא יכול להתחמק מהעובדה הטכנית, כמעט אפשר לומר, כן, זכיתי לשבת בחדרו, גם בכמה דברים אישיים, וגם, קודם כל, שמיעת שיעוריו. אני באמת לא בדיוק יודע במה להתחיל. חשבתי אולי להתחיל, ונראה, דברים אולי יכולים להתפתח. יש דבר שהרבה פעמים כואב לי, או צער אותי, שהספר שלו, לנתיבות ישראל, הוא מהדברים הפחות ידועים בעולם הישיבות, גם בעולם של תלמידה. הרב אבינר עשה, כמו שפעם שמעתי את הרב טאו מכנה, עשה אוזניים למשנתו של רב צבי יהודה בסדרת ספריו, באמת ממש הביא את תורתו של הרב צבי יהודה. הספר לנתיבות ישראל הוא ספר יותר עלום, כך אני מרגיש. אז אני רוצה אולי לומר משהו, לפתוח בזה משהו ממה ששמעתי מרבותיי על הספר הזה, ואולי איזה קטע אחד מתוכו, ונראה אחרי זה הלאה. מורי ורבי, הרב עודד וולנסקי, קינה את הספר הזה, זה אורות ולנתיבות ישראל, זה השולחן ערוך של הקץ המגולה. למה אורות ולנתיבות ישראל? ידוע, בדברי הרב צבי יהודה יש יסוד מאוד חוזר על עצמו בעניין מה שקורה הזוגיות. כל דבר מופיע בכפילה, כן? אחת דיבר אלוקים, שתיים זו שמעתי, על הסדר הזה הוא מחלק את כל פרשיות התורה, שהוא מסביר, כל דבר מופיע, קודם כל עצם העניין, ואחרי זה איך הוא מתפרט אלינו, איך אנחנו נפגשים איתו. ספר האורות זה ספר שמציג את הנשמה של ישראל המתחיה. ספר לנתיבות ישראל עוקב אחרי המאורעות שקרו לעמנו.
משנת תרע"ג, שנת תרע"ג היה רב ציודה בשיעור ה', נקרא לזה ככה, כן, הוא יליד ליל הסדר תרנ"א, בשנת תרע"ג, הוא היה בן 23, המאמר האחרון שמופיע כאן הוא בשנת תשכ"א. הנושא, המאמר האחרון הוא לקיומה של רבנות הראשית, דברים שקשורים גם לזמננו. עכשיו, הרב ציודה מעניק פרשנות לאירועים לאור דברי אביו, לאור דברי הרב. בפתיחת הספר הוא מביא לדרישת רבים וחשובים, הסכמתי לקבץ את המאמרים האלה ולפרסמם יחד בהתאם לציוויו של האמור הרב זצ"ל, ובראותי כי אמנם גם כשהופיעו אז בזמניהם ולענייניהם, יש בהם עניין, ערך וצורך גם עתה ולימים הבאים עלינו לטובה, בעזרת השם יתברך. יעידו כמה וכמה חבר'ה שזכיתי פה גם בישיבה ללמוד אותם מהספר הזה, נמצא פה רב מוישה, למדנו כמה מאמרים, התפאורה של העניינים השתנתה. למשל, המאמר הראשון נקרא התרבות הישראלית, עוסק בסוגיה שהעסיקה את התנועה הציונית לאור חמישה קונגרסים. מה תפקידה של התנועה הציונית? כיוון שהיה על זה ויכוח מאוד גדול, על המהות של התחייה, אז רוב היהדות הדתית אמרה, אסור לתנועה הציונית לעסוק בעניינים תרבותיים. התנועה הציונית צריכה לעסוק רק בעניינים פוליטיים, בעניינים מעשיים. מהרב ריינס ועד... וברגע שבקונגרס החמישי הוחלט שכן יעסקו גם בדברים תרבותיים, רוחניים, באותו יום התפלגה התנועה הציונית לשתיים, נוסדה תנועת המזרחי. הרב ציודה משקיף על האירוע הזה כמה שנים יותר מאוחר, מאמרו, כמו שאמרתי, הראשון בספר, דרך אגב, כמו שהוא אומר, ראשיתם הופיעו בפיקודו של האמור הרב. הרב ציודה ביקש ממנו, תכתוב את המאמרים האלה, והוא גם אמר לו לפרסם אותם בקובץ שהיה נקרא התרבות הישראלית, ורב ציודה מציע כאן מצע להתמודדות עם איך לבנות את נשמת האומה, איך לבנות את הצד הרוחני של האומה, גם בתקופה, גם במציאות שיש הרבה חילוקי דעות על עצם העניין האמוני. אחרי זה הוא עובר למאמר, המאמר השני, כמאמר על הפרק. ורציתי להגיד שהנושאים האלה מעסיקים אותנו עד ימינו אלה. זה בדיוק אותם נושאים שמעסיקים אותנו גם היום. איך אתה מציג, איך התורה שלנו יכולה להיות המצע הכללי של כלל האומה, גם אלה שאינם אולי שומרים תורה ומצוות. לכן הוא גם מביא בפתיחה לספר כמוטו שני דיבורים. אחד של רבי יהושע מקוטנה בספר ישועות מלכו. אין ספק שהיא מצווה גדולה, כי הקיבוץ הוא התחלת דגאולה, ובפרט עתה שראינו התשוקה הגדולה הן באנשים פחותי ערך, הן בבינונים, הן בישרים בליבותם, קרוב לוודאי שנתנוצץ רוח הגאולה. וכן מביא דברים של רב אלי גוטמחר, כבר ברור שאם יקיימו ישראל שיתחילו לעבוד אדמת הקודש בסך קוף למד משפחות, שתהיה הגאולה גם כשלא יהיו ישראל ראויים לכך. כל הספר משובץ בנושאים שהמציאות הגלויה הייתה לא עומדת בקנה אחד לכאורה עם הדרכת התורה, ואיך אנחנו בכל אופן מרוממים את המציאות למבט הזה שיראה את הדברים לאורה של תורה. יש פה למשל מאמר, וחלק גדול מהנושאים האלה בכלל לא מוזכרים הפרטים שלהם. למשל, יש כאן מאמר שנקרא ממעמקים. המאמר הזה מתייחס לפרשת אלטלנה. אין כאן מילה על אלטלנה עצמה. ואף על פי כן, אפשר לראות, אחרי שאומרים לך, כן, אי אפשר היה להבחין בזה
מלבד, כן, אם במהלך ייסורינו, אשר בדרך עלייתנו חזרתנו אל מקומנו, בתהליך גאולתנו, עבדות נפשנו, צריכים היינו גם לעבור את התחנה המופלאה הזאת, את סתר המדרגה הזאת, המדרגה הנוראה הזאת, של התנגשות הריגת אח באח, בארץ, בעצמה ולמענה, הלא נדע ונכיר את ערך מרוכב של, של היסורים המרקים עליו. אני הולך להבין, להשתדל להבין את ה... את ה מהות של הדבר כפי שעומד מאחורה. אולי אני בשלב הזה אחתום את, את הפתיחה הזו, לא כך ראיתי עניין, יש לי גם דברים יותר אישיים, אבל יש, הייתי רוצה מה שלסיים אולי בדברים שכתב הרב צבי יהודה במאמר המדינה כהתקיימות חזון הגאולה. בפתיחה הוא מציג הגדרה של מה זה גלות ומה זה גאולה. כמו שהגלות היא הריסת חיי האומה בניתוקה ממקומה, גלינו מארצנו, מתרחק מעלינו על אדמתנו, כלומר הגלות זה לא רק המעבר הטכני, הטרנספר הזה מהארץ לחוץ, זה סופו של תהליך, הריסת חיי האומה, כשהחלקים הציבוריים של האומה מתפוררים בניתוקה ממקומה. כן, הגאולה, שהיא ביטולה של הגלות, היא הקמת חיי האומה בהתחדשותה כקדם, תחילת בניית התודעה הלאומית עוד ביותנו בגלות בקישורה למקומה. והוא פורס את סדר המהלך ההיסטורי לאורך כל המאמר הזה וחותם בהכרזה מאוד מאוד, כן, גאולתם של ישראל כמעה כמעה, אותה דרכת הדרגה כמעה כמעה שהיא קובעת את מהלך גאולתם של ישראל, הלא היא כוללת בתוכה גם את כל ההפסקים והעיכובים, גם את כל הנסיגות והכישלונות, גם את כל העיכובים והסיבוכים אשר לכל פרשת המהלך הזה, אשר לכל שלשלת חלקי ההדרגה הזאת. זאת אומרת, כל מה שקורה ועשוי לקרות עוד, לא סותר ולא מחליש בעצם המהלך הזה של נצח ישראל לא ינחם ולא ישקר. אז פתחתי בזה ונראה מה... פתחו הדברים. רכוש גדול. הרב צבי, בכבוד. הרב צבי לב הוא רב של כפר מחולה, וגם נמצא איתנו כבר באזור הרבה שנים. טוב, שלום לכולם. אז ברשות הרב, הרבנים, ראשי הישיבה, ברשות הרב אליעזר, אנחנו נכנסנו יחד לישיבה, רק הוא 3 שנים מעליי, ישנו יחד, אותו החדר, שומעים? אתם שומעים? כן, שומעים. נכנסנו יחד, ישנו יחד. טוב, אז ישנו יחד, עשינו את הכל ביחד, וככה אנחנו ממשיכים, כמעט באותה סביבה, באותה השכנות. בכל אופן אני אתייחס לימים הראשונים שלי, קצת אני אצמצם את המעגל, לא במעגל הלאומי, אלא קודם כל במעגל האישי בתור תלמיד. אפשר? מותר פה? טוב, אז אני אנסה להתייחס קודם כל במעגל האישי, אני אתייחס, דווקא אני אתחיל מהיום האחרון, בלוויה. אז הלוויה הייתה י"ד פורים דה פרסים, הלוויה התחילה בשעה 1, הסתיימה כמעט בשעה 6 פרי הצאת הכוכבים. הודיעו שהתפילה נדחית בשעה. כולם באו עם בוץ, מלוכלכים, התפילה נדחתה כעבור שעה. אני עד היום, ככה תמיד זה אני קצת מתרגש מחדש, כאילו, אתם יודעים, השמחה בישיבה הזאת שמחה אמיתית. וכאילו הרב ציוד הנכח במקום. כאילו היה שם במקום שמחה כזאת, עין אחת דומעת ועין אחת שמחה. השמחה הייתה אותה שמחה. למוחרת במשלוח המנות שבאנו לרב אברום הביתה, שאלנו אותו, הרב, מה עושים היום?
אומר, תשמעו, זה יום טוב, מה אפשר לעשות? זה יום טוב. עין אחת דומעת ועין אחת שמחה. זה מה שעשינו, זאת הייתה לו השפעה כל כך עצומה, כל כך חזקה. אז מהיום האחרון אני עובר פה לימים הראשונים שלי בתור תלמיד הישיבה, באים מישיבה תיכונית. ישיבה תיכונית, אתם יודעים מה זה ישיבה תיכונית, שמחים, בסוף שמינית, כולם שמחים, כולם נהנים. באים ללמוד שנה בישיבה, היו מתקבלים בערך 50, בין 50 ל-70. שיעור ב' נשארים, 10, זאת כבר הייתה הצלחה. כן, כי כולם היו מתגייסים, אבל הרב ציודה תמיד היה אומר, אין פה כפייה, לא משנה איך לומדים, מה לומדים, פה לא יכל לכפות, לא יכל לכפות אף אחד. הרב אליעזר, הם המחזור שלו חידשו משהו, שבאים אחרי הצבא ובאים קבוצה גדולה ובאים ללמוד לכמה שנים וכדי להתפתח להיכנס לתוך הישיבה. בכל אופן, אני עוד, כדי להקדים עוד עניין אחד קטן, תראו, ברוב הישיבות הטכניות בתקופה שלנו, הרמים היו שחוירים, מה שנקרא, כלומר, מגבעות, בחדר המורים, שם חדר הרמים, היה עוד קולבים כאלה שמגבעות למעלה וחליפות, נכון הרב? כן, כולם היו, רוב ורובם של הישיבות הטכניות ככה היו. למה אני אומר את כל זה? הרצל, זה היה מוקצה מחמת מיוז. אני מגיע מגיעים לשיחה הראשונה אצל הרב ציודה הביתה, מה יש לו, איזו תמונה יש לו מצד שמאל? מה יש לו שם? הרצל. הייתי בהלם, כמעט שאלתי בכל, איך יכול להיות? זה מוקצה, ככה נדעו אותנו, אז איך זה יכול להיות? פתאום יש לך את התמונה שלו? לא הבנו איפה אנחנו נמצאים פה, איפה אנחנו חיים, באיזה מקום אנחנו חיים. מתחילים, השיחות בפרשת שבוע, קודם כל תהיה להבין, אז קודם כל תהיה לשמוע אותו טוב, להבין אותו טוב, לוקח זמן. אני רואה שכולם יושבים וכותבים, מסכמים את השיחות. אני לא מבין עוד כלום. החלטתי שעד אחרי סוכות, אני יחד עם כולם. אחרי סוכות קניתי את הדיקט המפורסם, שכל אחד היה לו דיקט, ורושם לוקח את הדפים, וככה מתחיל לסכם, ומאז אנחנו לא עוזבים את השיחות של הרב ציודה. אני גם משתדל, שאנחנו לומדים עם הנוער במחולה, משתדל לקרוא את זה, לבטא בדיוק את, באותו טון מה שהרב ציודה היה מדגיש. כי שיחות פרשת שבוע זה היה בניין האישי של כל תלמיד ותלמיד. מי שעובר טוב את השיחות, הוא בונה לעצמו משהו. זה העניין של הבניין. הרב ציודה מאוד מאוד הקפיד על הבניין האישי של תלמיד הישיבה. למה שמע קדמה לוויה עם שמוע, או כל מיני דוגמאות כאלה, למשל הפשרת השבוע שתלמדו את זה מתוך השיחות, זוכר את ההדגמות שלו, איך שהיה דופק על השולחן, בריתך או בריתי, או בריתי, עזבו, הרסו את מזבחותיך, מזבחותיך או מזבחותיי. אז כל זה, נשמוע את הצליל הזה, זה כבר בונה את האישיות של התלמיד. האישיות של התלמיד בישיבה נבנתה מכוח השיחות האלה. היו עוד כמה עניינים שבנו את האישיות שלה, למשל, שיחות ליום העצמאות. הבאתי שיחה אחת איתי לפה. השיחה האחרונה שלו, תשמ"ם א', רק להבין מה זה היה הרב ציודה, הוא עבד על הבניין של האישיות של התלמיד. זה לבנות את הקומה שלך. תמיד הוא היה אומר, קומת אדם. מאחל חרמש בקומה, אל תקריא בקמה, אלא בקומה. קומת אדם. היה מדגיש, דתיים זה לא נבך, זו זקיפות קומה. יש הבדל בין מה שנקרא גאווה לבין הערכה עצמית. גאווה זה כלפי חוץ, הערכה עצמית לבנות את האישיות שלך, ועל זה הוא עמד על כך שכל אדם יהיה זקוף קומה, לבנות את האישיות שלו. זה במובן האישי. איך היחס האישי, תראו היום, אם תלמיד לא מתחבק עם הרם שלו, והרב שלו לא תופח עליו, הוא לא תופח על הרם שלו, כמה פעמים עד שמוצאים ממנו את האבק, אז כאילו עוד לא היה פה כלום. צריך, אני קיבלתי ממנו לטיפה אחת, הטיפה הזאת מלווה אותי לכל החיים. לא צריכים לקבל לטיפה נוספת. פעם אחת ככה החזיק לי את היד, זה הספיק לי. מאז אני חם, מאז אני מרגיש את הרב ציודה כל הזמן בחמימות, בחביבות הזאת. אז זה, על זה הוא נאבק. עכשיו הרב שלמה הוא הקדים יפה מאוד, שעבר פה את כל התקופות. עבר פה את העלייה השנייה, הצהרת בלפור, מלחמת העולם הראשונה, השואה. רוב הספרים שהוציא הרב ציודה היה תלמיד חכם עצום. מי שרוצה לדעת מה זה תלמיד חכם גדול, שיסתכל בעולת ראייה, הפירוש לסידור, יש שם בשיקולי גלימתו. שם הוא מביא עוד תוספות למה שאביו כתב, אבל כל משפט ומשפט שמה זה מראה מקומות למה שהוא התכוון להגיד. ושם רואים איזה תלמיד חכם גדול הוא היה. ככה שמעתי בזמן שהייתי בישיבה. שם דווקא מתוך בשיבולי גלימתו, בסוף הזה, הוא נטל על עצמו להוציא לפועל, מלכוח על הפועל, את מה שאביו התחיל. אז הוא לא כתב, לא חידושים ולא כלום. הערת אגב להביא, זה שיבולי גלימתו. כל מה שעבד, והרבה ספרים מוציא דווקא בתקופת השואה. תמיד שמה הוא מוסיף, בימים הקשים האלה, כל מיני ביטויים כאלה על השואה, על מה שעובר על עם ישראל, דווקא שם הוא ראה את הבניין הגדול. והבניין הגדול שלו היה, זה להוציא מן הכוח לפועל את כתבי אביו. זאת הייתה משימת חייו.
ולכן הוא התמקד בזה, אבל כמו שציינתי, שיחות לפרשת שבוע, זה היה בניין האישיות. אם אדם רצה לבנות את עצמו בישיבה, זה היה התבסס על השיחות לפרשת שבוע. משם הכל התחיל. היו עוד שיעורים, כוזרים, מסילת ישרים, אורות אלי תלוי, אורות, היה משיעור מסוים, תלמיד היה רשאי להיכנס לאורות משיעור מסוים ומעלה, לא שיעור א', לא שיעור ב', אלא שיעור ד' או שיעור ו', תלוי איך זה התחלק. אבל הוא הקפיד על העניין הכללי הזה של איך צריך לראות תלמיד ישיבה. אני טיפה אני חייב לצמצם, עיקר ההתפתחות או עיקר ההופעה הכללית שלו הייתה בין מלחמת ששת הימים, ממלחמת ששת הימים. אז מלחמת ששת הימים, אני כבר הייתי ילד, ילד גדול, כן, בכיתה ח', אז לא ידענו מלחמת ששת הימים, זו מלחמת ששת הימים. אבל אז הרב ציודה, ההופעה הראשונה שלו הייתה לפרוץ את הגבולות של הישיבה, השיחה שלו, מזמור י"ט, השיחה שהייתה לפני, לפני מלחמת ששת הימים, יום העצמאות תשכ"ז, מלחמת ששת הימים, המשפט המפורסם, איפה שכם שלנו, איפה חברון ואיפה בית לחם, וזה מה שנתן את הפוש כביכול למלחמה, נקודת הפתיחה למלחמה. יחד עם זה יש עוד משהו נוסף, השיר של ירושלים של זהב היה בדיוק באותה שנה גם כן, אז ככה שכל מתחבר אחד לשני. אבל אחרי מלחמת ששת הימים, אז הכל התחיל, אז הכל עלה כיתה, הכל עלה כיתה. מי שהיה חותם, היה, הוא מוציא את הלא תגורו הזה, המפורסם הזה, לא לפחד. הרב ציודה לא פחד מאף אחד. פונה לראשי ממשלה, פונה לראשי הצבא, חטא ופשע מסירת קרקעותינו של ארץ ישראל נחלת אבותינו לרשות גויים. זה כבר הופיע שנתיים שלוש אחרי מלחמת ששת הימים, שמכוח זה אנחנו חיים. חטא ופשע מסירת כל הקרקעות של עם ישראל על כל שר ממשלה בישראל, למנוע או לעכב. הוא לא פחד מאף אחד. לא תגור מפני איש. וזאת הייתה הגדולה שתמיד הוא היה חותם לבד, לא היה חותם עם עוד כמה אנשים או כמה נביאים, היום מחפשים אנשים לחתימות. מה שהוא היה חותם, הוא אמר ויהי. היה מזמין אליו לשולחן, שם השולחן, כל ראשי עולם היו מגיעים לשם, לשולחן שלו, עובדיה 30, רחוב עובדיה 30. אז זה רק כמה עניינים קטנים, כן, שהוא עבד, הוא, כמו שציינו מקודם, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, הקמת המדינה, מלחמת ששת הימים, כל זה התפתחויות נוספות. באה מלחמת יום כיפור, מלחמת יום כיפור כביכול הפילה את הרוח של עם ישראל, אבל דווקא הוא רומם את הקומה, הוא זקף את הקומה של המדינה, הקים את גוש אמונים, שמבחינתנו זה כביכול תנועה פוליטית, אבל גוש אמונים זקף את האמונה של עם ישראל. אז הייתה פה הופעה נוספת, עליית קומה, עליית כיתה, להבין מה פירוש המושג הזה, לחיות במדינה של אמונה. כלומר, להכניס את המילה הזאת, אמונה, לתוך התודעה שלהם. יש פה גם אמונה, לא רק ריאל פוליטיק, לא רק משהו, פוליטיקה כזאת מציאותית, לא לחיות את המציאות, לחיות מעל המציאות. לראות עוד קומה, עוד כמה צעדים קדימה, זה מה שהוא הכניס בנו. וצערנו שהגיעו ההסכמים האלה מצרים, הוא אמר, אנחנו רואים שהעם לא איתנו. שהעם לא איתנו, צריכים להתחיל לבנות את האמונה מחדש. אז זה ככה בכמה מעגלים קטנים. אני נוגע פה, הספר הזה, הלכות ציבור, אתם רואים, לא הייתה נקודה פה במדינה שהוא לא הביע את דעתו. כן, במובנים הממלכתיים של העניין, לא במובן האישי, אני קורא לכם דווקא משהו שייך למכולה. פעם היה פה ניסיון, לפני 40 וכמה שנים, היה ניסיון חדירה של מחבלים למכולה, והניסיון לא הצליח, כן? אז הוא שולח פה מכתב, חברי מושב מחולה, ברוך הגומל טובות לזכאים. לא, אתם יודעים מה נוסח ברכת הגומל, נכון? הגומל לחייבים טובות, אבל הוא כתב בדיוק להפך. כלומר, אולי יש יחיד שהוא יכול להיות שהוא חייב, אבל רבים, ציבור, אין מושג כזה שהם חייבים. לכן הוא כותב, ברוך הגומל טובות לזכאים. כלומר, כולם, ציבור זה זכאים. כל העבודה של רב ציודה הייתה פה בעם ישראל, במדינת ישראל, ההפך מהקהילות שהיו בחוץ לארץ. הקהילות זה כל קהילה עומדת לעצמה, פה זה חתך, פה זה כבר עם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל, זה מה שנקרא מתוך התורה הגואלית. אנחנו יכולים להוסיף עוד הרבה, זה... בתור פתיחה זה מספיק, יכולים להוסיף עוד הרבה, אני רק רוצה לסיים במשהו אחד קטן, השיחה האחרונה שלו ליום העצמאות, כמו שאמרתי, השיחות לפרשת שבוע, השיחות לחגים, זה בניין, מי שנבנה בישיבה נבנה מכוח השיחות האלה, מי שהבין מה זה
קודם מקבל עליו אדם עול מלכות שמיים, ואחר כך את עול המצוות, זה דרך השיחות האלה, שם בנינו את הקומה שלנו, שם בנינו את האמונה, שם עיצבנו את עצמנו מכוח השיחות האלה. אני רוצה לסיים רק במשפט אחד, מתוך השיחה האחרונה שלו ליום העצמאות. יום העצמאות, כמו שציינתי מקודם, באתי לישיבה, הרצל מבחינתנו, אמנם גדלנו בבני עקיבא, עשינו את הכל, אבל הרמים, מה שהכניסו בנו, זה הכל פה מוקצה מחמת מיעוס. לתפילת יום העצמאות זה בכלל, תמיד היה ויכוח, כל הזמן ויכוח, מה להגיד, מה לא להגיד. אז השיחות ליום העצמאות זה חלק בלתי נפרד מהמושג הזה של, של יום העצמאות בישיבה. אני קורא לכם את המשפט אחד, משפט פתיחה, מתוך השיחה שלו לתשמ"א, הוא נפטר בפורים תשמ"ב. קורא לכם מה זה עצמאות. אומר עצמאות, עמידה ברשות עצמאות. המובן של העצמאות הוא עמידה ברשות עצמאות. אדם העומד ברשות עצמו הוא עצמאי, חופשי. בגלות לא היינו עצמאים, אלא רשות אחרים הייתה עלינו. אלה דברים פשוטים וידועים, שאין בהם שום חידוש. בגלות היינו משועבדים לנוכרים, ובעת תקומת המדינה, קמנו להיות עצמאים, ומתוך כך נהיינו מה שאנחנו באמת. טוב, השיחות ממשיכה, מה פירוש המושג הזה של עצמאות? אתם רואים, מתחיל מעצמאות האישית, עובר לעצמאות הלאומית, ומילא, אחרי שיש עצמאות לאומית אמיתית, אז אנחנו באמת מה שאנחנו באמת. כלומר, זה המפתח, זה היסוד שלנו, כדי להבין את המושג הזה של מה זה עצמאות לעם ישראל בארץ ישראל, על פי תורת ישראל. טוב, זה רק היו כמה מילות של הקדמה, אומר, אבל אני בכוונה התמקדנו קצת במעגל האישי, היחס לתלמידים, החום, הלבביות, שהוא הקרין לכל אחד ואחד, זה כמובן, זה מלווה אותנו עד היום, אבל תוך כדי הלימודים בישיבה, זה הדבר שהעמיד אותנו על הרגליים, זקף את קומתנו, להתחיל להבין מה זה תלמיד ישיבה, מעבר מתלמיד בישיבה תיכונית, תלמיד תיכון, ללמוד, להיות תלמיד בישיבה, זה עובר אך ורק דרך כל השיחות האלה של הרב ציודה, שמתוך כך אנחנו נכנסים, כמובן, לתוך כל התוכנית הכוללת של הישיבה. היה אולי חשוב לשמוע קצת כמה נקודות על משנתו החינוכית. דברים שמאפיינים, אז הרב צבי קצת נגע עכשיו בהתחלה קצת, נקודות שמאפיינות לגבי חינוך של הנוער, כי בכל זאת אני חושב שהוא יצר איזשהו משהו חדש במובן של מנהיג רוחני שאנשים נסחפים עליו. אני זכיתי רק תקופה קצרה, ובתור היו כמה תלמידים משיבת הר עציון שהיינו במרכז הרב איזה חודשיים שלושה, ונתקלתי בניגוד למה שהיה בישיבה אצלנו, המושג הזה של לראות איזשהו מנהיג רוחני שאנשים ככה מעריצים אותו, זה באמת משהו שהוא היה יחסית חדשני לציבור הדתי הלאומי. אז אם אתם יכולים קצת לפרוס כמה נקודות ממשנתו החינוכית, איך הוא התייחס לנוער, איך הוא התייחס במיוחד שאתם לא הייתם בתחילה תלמידים ממש של ישיבה גבוהה כמו היום. אתם בעצם הייתם אפילו נחלאים ברמה מסוימת, נכון? אז בכבוד. אני לא יודע, אני אנסה לחשוב, לא נעים קצת. אבל יזר, בכבוד. הכל כאן מוקלט. כמו המן ומורדכי. בית מרחץ. היה פעם משהו יהודי בכוכב יאיר, הרב שמואל שפירא, רב של כוכב יאיר. לפני שהוא היה הרב של כוכב יאיר, הוא היה הרב של אסורים. לפני זה הוא רצה להקים כולל בקיבוץ שדה אליהו. אתה זוכר את הסיפור? אתה יודע על הסיפור הזה? רצה להקים כולל בקיבוץ שדה אליהו. הוא פנה אל כמה אנשים. גם אני ככה, כזה בוגר, כמו שהרב שלמה מזכיר את אבונותיי, בוגר בני עקיבא כזה. באנו לרב ציודה, עשינו אצלו איזה מין ישיבה כזאת. וגם, לא יכול עכשיו להבין למה, גם רב אברום היה שם. בכל אופן, שמואל מתחיל לדבר, מה,
כמה חשוב וכמה הקיבוץ רוצה, חנוך פלסר, יש שם בריכה מעורבת. יש שם בריכה מעורבת. מה בסדר, אנחנו לא הולכים לבריכה, לא... מיוחד זה היה קשה, אני לא זוכר, אז ראיתי את זה, אחרי זה, למשל מי שמכיר בתחילת המהדורה הראשונה של עם כלבי, יש מכתבים שהרב אבינר מביא, כשמישהו כותב לו, תגיד, איך אתה מסכים שבקיבוץ שלך תהיה בריכה מעורבת? חס ושלום, לא יתראו פרושים את הדבר ולא זה, אלא הרב ציודה אמר, לאט לאט ובוני, כאילו לא הבנתי את ה... אז כמובן, יש הבדל בין מי שהולך בפליחות לתפקיד רבני, מי שללמוד תורה, ללמוד תורה, ללמוד בישיבות, לא חייבים ללכת למקום שיש בו פגימה כזו. אולי עוד סיפור אחד יותר אישי, זה סיפרתי עכשיו כבר ללא מעט תלמידים, שמעו את הסיפור הזה, אבל הוא יושב אצלי חזק. בתחילות שנות אבהותי, יצא לי ללמוד את הספר אבן שלמה, יש שם פרק חינוך הבנים של הגאון. אבן שלמה זה ספר מוסר של, של הגאון, של הגר"א. יש שם פרק בעניין חינוך הבנים, שמע, קשה לקרוא את זה. הגאון אומר שאדם צריך להקות את ילדיו, אבל כמו שצריך, ולחפש אחריהם, ולנדנד, ולראות אם יש משהו, וגם הילד. ואני לא ידעתי איך מקיימים את זה. ברוב, לא יודע איך להגיד מה. בכל אופן הלכתי לרב ציודה, שאלתי את הרב איך. ציודה שומע אותי, לא מאמין למשמע אוזניו. כאילו הרגשה, אני נגעל מהשאלה, אפשר להגיד. חס ושלום, רק אבא, ריבוי אבא, ריבוי ריבוי. טוב, אני לא ויתרתי, כאילו אני לא מבין, אבל הגר"א כל פעם שרק... הוספתי לשאול, הוא דחה את זה יותר. בסוף הוא מסביר לי, וזה באמת יושב, שאם קלו כל הקיצים, אז אומרים לו, תופסתי ביד, מה איתך, מה איתך, לזעזע אותו קצת. כלומר, כאילו, מה זה מכה, מה זה... העניין הוא, מה איתך, מה עם הפנימיות שלך, מה עם העצמיות שלך? בישיבה עצמה הוא העיר לתלמידים, איך הוא... לא היה, הרב צבי הזכיר, לא היה, היית יכול לקום מתי שאתה רוצה, הרב שלמה. לא היה שום כפייה, שום... היה... כשפעם מישהו, השיעורים היו מתקיימים אצלו בבית, כשפעם מישהו חיטט, אני לא אפילו אצלר, חיטט באחד הספרים, אז היה אפשר לזה, כאן איזה ספר, היו שם ענייני ניסטר, לא יודע בדיוק מה, לא יהיו שיעורים בישיבה עד שהספר לא יחזור למקומו. עכשיו אני לא יודע איך הוא חזר או לא חזר, אבל אחרי שהוא לימד, יש במעגלי חוג הראייה, יש בנתיבות ישראל. היה חוג של הדוצנט ליפשיץ עם עוד כמה אנשי מדע, יהושע לייבוביץ, אח של, בן דוד של הפרופסור, ושם הוא הדריך איך ללמוד לא ראה עניין גדול להיכנס, לעסוק בנסתרות, או אפילו במקום אומר שהמהר"ל אפו על המקובלים יחשב, אלא שסגנונו סגנון הנגלי. רוב הדברים החשובים של הרב, הוא פרסם אותם, התפרסמו, הייתה הדרכה כזאת, לא, אז אם היו, לפעמים היו קפדות כאלה על דברים עקרוניים כאלה, אבל בהדרכה האישית היה אמון גמור. אמון גמור והתפתחות אישית מוחלטת. מה הוא הדריך תלמידים ביחס לשירות הצבאי? השירות הצבאי היה מאוד דואלי, היה מאוד... היה במרכאות, אני אומר למזלי, אני באתי אחרי הצבא. היה קשה מאוד לעמוד
הצבא, קודש קודשים, אבל אנחנו מחויבים, האמת, אני חושב שזה שייך לא פחות, יש תמיד לי ויכוח, אני חושב קצת עם הרב שלום, בעיניי אין הבדל מהותי בין ישיבת הסדר לישיבה גבוהה, אלא הבדל כמותי. זאת אומרת, בשני, כולם מכירים שלימוד התורה הוא חלק מתפיסת הביטחון של האומה. ובצדה אומר שצריך להמשיך ללמוד ולבנות את הכוח הרוחני של האומה, ורב מוישה מבין את זה. מי זה רב מוישה? רב מוישה דיין הבין את זה ונתן לזה אישור, והיה מאוד מאוד מבקש מהתלמידים להתמיד. ברגע שמישהו היה אומר שהוא הולך לצבא, אז היה מחובק ומנושק ומבורך, כי הצבא הוא באמת, זה לא כישלון להגיע לצבא. אבל ההתפתחות בתורה, הדוחה שלה הייתה שההתפתחות בתורה צריכה להיות בקצב האישי. אבל היה צריך אישור ממנו ללכת לצבא. זה לא כל אחד היה יכול לקום וללכת. מה זאת אומרת? אם אתה רוצה לקבל ממנו אישור, אתה יכול... באים לרב. אם אתה רוצה לתורתו... הרב זינגרביץ' רצה להתגייס, והרב צ'וד אמר לו, לא, אתה עוד קשה. מי, ישראל זינגרביץ'? הוא למד במרכז? כן. חברונר. הוא היה במרכז. הרב הראשי לצהל. והוא למד עם החברותה שלו במרכז. אז החברותה הלך לרב צ'וד, אמר לו, אני מתגייס. הרב צ'וד אמר, בבקשה, אתה לא. אז הוא ראה כי טוב, אז הוא בא גם לרב צ'וד. הרב צ'וד, הרב, גם אני רוצה להתגייס. הרב צ'וד המשיך את החברותה, ככה אמר. אז הרב צ'וד אמר לו, אתה תישאר עוד ללמוד, אתה עוד תהיה מספיק זמן בצבא. אז הרב זינגרם שסיפר לי את זה, אומר, הנה, אני 30 שנה כבר בצבא. וואה, אתה תהיה מספיק זמן, הרב צ'וד אמר לו. היה חיבוק, היה כאלה דברים, חיבוק סחפה. לא חושב. היה חום, חמימות, אחיזת יד, אבל לא, חיבוק, מה פתאום? מה? זה חדשים מקרוב באו. טוב, שטוח. יש משהו, אני רוצה גם לשאול משהו, יש משהו מאוד מיוחד, הרב אליעזר. הרב צבי יהודה, מצד אחד יש בו משהו מאוד מכוון. משהו מאוד עקרוני, זאת אומרת, הייתה שיטה. הייתה לו אמירה, היה אדם של עקרונות. אבל מצד שני, באופן מאוד אולי מפתיע והפוך, התלמידים שלו הם כל כך כל כך מגוונים. הם כל כך שונים ואחרים אחד מהשני. מה שאין אצל תלמידי תלמידיו, אני חושב. זאת אומרת, לקחת את כל התלמידים שבאמת רבים מהם התפרסמו מאוד, ומגדולי הציונות הדתית, ובאמת לשים אותם כולם על ספסל אחד, שהם כולם שמעו את אותם דברים מהרב צבי יהודה. אני לא מדבר דווקא על מחלוקות ספציפיות, שגם זה קיים, שהרב צבי יהודה אמר ככה, לא אמר ככה, זה... אבל מבחינת הסגנון והאופי, ואנשי סיפור. מחשבה, ואנשי למדנות, ואנשי עשייה, והתיישבות, וכולם תלמידי הרב צבי יהודה. השאלה איך זה באמת עובד ביחד, משהו מאוד מוחלט, מאוד אחד, מאוד ברור, מאוד, מאוד נחרץ, אבל מצד שני, יש שם משהו כנראה מאוד רחב. אחדות כולל, אחדות הכולל. תראה, היה יכול להיות, היה סיפור שאני מתקשה להאמין שהוא היה באמת, אבל סיפרו אותו, לא יודע אם אתה זוכר את זה, על בית הספר בקשת ובחספין. הרב אמינר היה בקשת, והקים שם בית ספר נפרד, לא היו מספיק תלמידים, לא נורא, לקחו סוברו סטיישן עם 5 תלמידים, יצאו לטיול שנתי, הכיתה הנפרדת, שזה כולל מורה, מדריך ומלווה, כאילו, כי צריך... היה רב יגאל אריאל בחספין, הוא ממש היה צריך כל תלמיד כדי להגביר את ה... והיה ביניהם ויכוח. האגדה אומרת ששניהם הלכו לרב צבי יהודה להכריע בדבר הזה, ושניהם יצאו שרב צבי יהודה הכריע כמותה. עכשיו, זה לא, קודם כל אני לא בטוח אם זה באמת היה כך, אבל זה לא אנשים, הדברים כאלה זה לא אנשים, אתה יודע, יש צד, כן, יש צד אמת
לחזק כל אחד את צד האמת של שיחת הרב ציודה על פרשת ויצא, שהיא בעצם אמרתי מה על פרשת וישב, על האופי השונה של של השבטים, איך כולם, כן, זה היה, זה באמת, כל אחד הוצמח לכיוון שהוא יכול לתת בו את הכוח. טוב, הרב צבי, בכבוד. תודה רבה. תודה רבה. אני רק רוצה לקרוא לכם מה שהרב שלמה שאל עוד פעם. מה שלא עשיתי כל השנים. טוב, בקיצור, מה שהרב שלמה שאל, תראו, הרב ציודה היה לו איזה משפט כזה. אנחנו שנינו למדנו, הקימו את נועם. אתמול הייתה אזכרה בבנייני האומה. בחלק הראשון שלו היה, זה 40 שנה לנועם צביה, סליחה, 50 שנה לנועם צביה, ו-40 שנה לפטירת הרב ציודה. הרב ציודה עודד את החינוך הזה, כי פחות או יותר החינוך הממלכתי דתי שאנחנו גדלנו עליו, זה תוכנית של החינוך הכללי, עם תוספת של מקצועות קודש. זה פלוס מינוס, זה מה שהיה. אז רצו חינוך אמיתי, זה מה, הקימו את נועם, הקימו אחר כך את צביה, הרב ציודה תמיד היה נוהג לומר, אתם אוטונומיה בתוך משרד החינוך, לא נגד משרד החינוך, אוטונומיה בתוך משרד החינוך. משרדים הממשלתיים הם קיימים, כי זה שייך לממשלה, למדינה, לממלכתיות של העניין. אבל מבחינת תוכנית הלימודים, אתם קובעים את תוכנית הלימודים. אני חושב שהפשרה הייתה בין קשת לחספין, עד כיתה ג' לומדים מכיתות מעורבות, ומכיתה ג' כיתות נפרדות, אם אני לא טועה. כן, משהו כזה היה שם. בכל אופן, הרב ציודה עמד על זה, אוטונומיה בתוך משרד החינוך. משרד החינוך זה קודש, כן? כלומר, המדינה היא קודש. הפרוטים שבה, כך היה נוהג להגיד, המרכיבים שלה, לפעמים האנשים, הם לא בדיוק קודש. אבל המדינה כמדינה זה קודש. זה מה שאמר המדינה, התקיימות חזון הנביאים. אני רוצה לקרוא משהו על מדעי צבא. תלמיד אחד של ישיבתנו ניגש אליי. אמרתי לו, בהתחלה לא הכרתי אותך. הוא היה לבוש מדהים. אתם יודעים שאני מתייחס למדים האלה בקדושה. כן, זה העניין של מדעי הקודש, כן, אבל אחר כך הוא מביא עוד עניין, עוד סיפור אחד קטן, וביחס לחינוך, אז לא יודע אם יש פה את הספר משמיע ישועה, לרב ציודה, יש פה? יש... מה? טוב, לא משנה, משמיע ישועה, תלמידים שלו, מה שהתלמידים שלו כתבו, אני נוהג ללמוד עם ה... במחולה, אנחנו נוהגים ללמוד רבע שעה לפני בני עקיבא, אנחנו לומדים עם הצוות, צוות ההדרכה, נושאים חינוכיים מתוך הפרשה. ותמיד אני קורא להם פסקה אחת שכתב הרב אליהו מעלי, שהוא היה בקריית שמואל. יום אחד הם עלו לירושלים לשמוע שיחה מהרב ציודה. הוא שאל אותם, מי אתם? מה אתם? אנחנו מדריכים בבני עקיבא. הוא אומר, מדריך זו אחריות גדולה. וכמה שם הוא כותב את החוויות שלו מתוך כל המפגש הזה, תמיד הרב ציודה היה ניגש עד לדלת. הוא אומר, אבל אלינו התייחס בכבוד, הוא ליווה אותנו עד לשביל. ככל שהוא עלה מבחינת היחס בין הגיל, כלומר הפער שבין הגילים, הרב ציודה ידע לרדת עוד יותר לעומק, לגעת בדיוק בנשמה, לגעת באותו הילד או מי שלא ניגש אליו, ידע בדיוק מי עומד לפניו, כביכול נדמה לנו שככל שעולים בגיל אז יש נתק, אבל זה היה בדיוק להפך, ירד לעומק הנשמה של, של האנשים של אלה שעמדו לפניו, ידע בדיוק איך להתייחס, איך לצלם אותם, אומר זו אחריות גדולה, אומר הוא אומר, ניגש, חשבנו שהוא לא מבין אותנו, או שאנחנו לא מבינים אותו. וככל שהשיחה התארכה שם, אז ראינו עד כמה הוא קשור, כמה הוא מבין אותנו, כמה הוא יודע בדיוק במה אנחנו עסוקים, וככה הוא ניגש לכל אחד ואחד. זה מבחינת העניין החינוכי. תראו שלוקחים את כל העניינים עכשיו, אתם יודעים, מושכים את זה לכיוון הפוליטי. ואז מתחילים לצבוע, עושים גוונים שונים, מי אומר ככה, מה אומר ככה. אז בציניות אנחנו יכולים להגיד, כפטיש יפוצץ סלה. היה איזה פתגם כזה, אמרו, אחרי המאה ה-20 של הרב ציודה, הכל כפטיש יפוצץ סלה, כל אחד לוקח לכיוון שלו. אבל תשמעו, יש, אתם יודעים, הפוליטיקה גם עושה את שלה, כן? פוליטיקה פנימית גם כן, מפלגתיות כזאת וכזאת, גם זה עושה את שלו. אבל מי שרוצה להישאר נאמן, הוא יודע בדיוק מהם הקווים, איך הוא הנחה את התלמידים שלו, מה הקו הכללי. הקו הכללי זה ממלכתיות. אחר כך, כמובן, שמה שצריכים להתמודד או לא צריכים להתמודד,
תמיד הוא היה נוהג לומר שיושבים מול הרשויות, מול שלטונות הצבא, מול כל מיני גורמים ממשלתיים, תמיד היה נוהג לומר, אנחנו מסביב לאותו שולחן, אנחנו יושבים בתוך מעגל ולא יושבים משני צידי השולחן. ותמיד היה נוהג לומר את זה, אנחנו מאותו הצד ולא לא משני הצדדים, אלא אנחנו שייכים לאותו עניין, אנחנו שייכים, נמצאים באותה מדינה, נמצאים באותה בעיה, נמצאים עם אותם הנושאים, תמיד היה נוהג לומר, אנחנו לא משני הצדדים, אנחנו תמיד מאותו הצד, כולנו מאותו הצד, אנחנו יושבים במעגל ואנחנו לא יושבים אחד מול השני. תלמידים, יש שאלות, מי שרוצה לשאול. זו ההזדמנות. כמו שרציתם ולא יזתם. הייתי תלמיד, אז שאלתי שאלה, פעם, מישהו אמר את המשפט הזה, תשאלו את מה ששאלתם ולא... מה שלא יזתם. אבל היום אני כבר לא מעז לשאול את השאלות. אבל בסוף תחשבו, זה באמת זה דור אחר, זה כאילו זה הזדמנות. מה בנוגע ללימוד גמרא? מה הייתה דרכו של הרב צבי בלימוד גמרא? איך למדו בעיון? מה הייתה הדרכה? סיפור. אני רוצה להרחיב את השאלה, רגע, אני רוצה להרחיב את השאלה, באמת רציתי לשאול. הוא היה מעורב בסדרי הלימוד, הוא קבע את התכנים, כלומר, איך הדברים שלו באו לידי ביטוי בהשפעה שלו על הקו של הלימוד בישיבה? אני לא בדיוק יודע. הדבר, ברור שהוא היה לו קליעה מוחלטת בענייני הרמים. מי הרמים זה... ברור שזה היה לגמרי את כל פעם כל ה... כמו הכהן הגדול. היה קובע את סדרי הרמים, אבל אני באמת התלבטתי לספר את הסיפור הזה, אבל כיוון שהשאלה יצאה, היה בישיבה, קודם כל הלימוד היה לימוד בעיון, לימוד דברי הראשונים בעיון. יש גם, אני לא יודע עד היום למה זה. נגיד, עד היום מקפידים ללמוד עם סטנדרים, ולא עם... היה המשך וולוז'י. זה הקו. בשנה אחרי שאני הגעתי לישיבה, היה פרשייה, לא יודע אם אתם זוכרים אותה, מה של זה? פרשייה של רבה של ירושלים. היה הרב ז'ולטיני, בצל ז'ולטי, איך זה נקרא? שוט יווה? משנת יווה. משנת יווה. הוא נבחר בהתחלה, לפני שהוא התמנה רשמית לרבה של ירושלים, חוגיה, היה מאבק מהרב של חוגיה החרדים, בחרו בו ועשו טקס הכתרה. בכל אותם שנים היה כל יום ראשון שעה 6:00 שיעור בביתו של של הרב ז'ולטי. שיעור מתוק, שיעור נפלא. יום אחד הייתה הפרשייה הזו של הכתרת רבה של ירושלים, עם קשר או בלי קשר, מה פתאום יוצאים לשמוע שיעור מחוץ לישיבה? לא ידעת, לא זה. קיצור, היה סיפור שלם, ופציודה דרש לבטל את השיעור, כלומר, ביטל את השיעור הזה. בסוגריים אני אומר, אני בתור יקה קצת, לא הבנתי איך אפשר לבטל שיעור בלי לגשת לרב ז'ולטי ולומר לו משהו. אז נכנסתי לרב ציודה, אז הוא אומר לי, טוב, אתה צודק, תגיד לרב טאו שילך. באותה שנה, הרב טאו הייתה שנה היחידה שהוא היה רם בישיבה. אני מגיע כולי עם חזה מנופח לבית של הרב טאו. שאתה אומר, הרב ביקש, הוא מכין שיעור, לא. ופסיודה שלח אותי, לא מה... נכנס, מה? ראיתי איזה רגע של... אי אפשר ככה להכין שיעור. טוב, מיד
נרגע, אמר בוא ניסע לארצות, לא משנה למה אני אספר את זה, הרי בתשובה לשאלת הרב. איכשהו סידרו את זה, שלחו את אלפסי, היה מורה בנועם, אלפסי, אתה הכרת אותו, הוא היה מאוד מקורב אליו. סידרו את זה, מבחינת הרב ז'ולטי זה עבר בסדר. אבל מה, התלמידים היו מאוד במשבר, כי באותה שנה גם נפטר מורדכי פרום, שגם היה נותן, כלומר בעצם בכ"ח אב תשל"ד נפטר הנזיר. בערב ראש השנה נפטר הרב פרום, ומוצאי שבת הגדול אחרי זה, או הפוך, הפוך, קודם הרב רענן, אחרי זה הנזיר, אחרי זה... אז תלמידים אמרו, מה קורה? אמרו לשים משלחת לרב צבי יהודה. מי היה במשלחת? הרב אבי סמוטריץ', אביו של בצלה, של בצלה סמוטריץ'. הוא תלמיד, עכשיו, תלמיד חכם עצום וחשוב. למה אני מסבר את כל זה? הרב צבי יהודה היה חולה, לא נתנו לכולנו להיכנס, אבל הוא יצא ומסר את הדברים של הרב צבי יהודה, ואני אומר את הדברים כמו שאני בדיוק זוכר שהם אמרו, אף פעם לא הבנתי אותם עד הסוף. והוא אמר כך, בוולוז'ין היו שני ראשי ישיבה, היה רב חיים, היה הנציב ורב חיים מבריסק. הנציב שיטתו הייתה עמל בדברי הראשונים, עמל בדברי הראשונים. רב חיים, אני מתקשה להגיד, אבל ככה אומר, בניינים נפלאים, בניינים נפלאים. אנחנו תלמידי הנציב, אנחנו ממשיכים, אנחנו תלמידי הנציב, עמל בדברי הראשונים. היה, זו הייתה הדרכה, זו היה עכשיו. כמובן, אתה יודע, למשל, מה, ורב מותחי, לא היה אומר חרויני, וזה לא היה קודם כל עמל בדברי הראשון. עכשיו, את כל זה הוא אמר כהסבר, כהסבר, למה לא מתאים לנו השיעור שלה, לא קשור לפרשיית רבה של ירושלים, זה כהסבר, למה לא יכול להימשך השיעור הזה. עונה משהו. הוא לא פשוט. אני גם אביא דוגמה אחת, שמענו מהרב שלי, הוא אמר, איך הרב צודה? שומעים. צור, פעם אחת הרם שלנו סיפר ששנה היה מקובל שבאים לשם תלמידים בשמינית, כבר התחילו ללמוד קצת בישיבה, עזבו את הישיבה התיכונית, נשארו בישיבה התיכונית, עשו בחינות בסוף שנה. אז הרם שלנו... היו גם גידולי שישית. היו גם גידולי שישית, גם כן. גידולי שישית, גידולי שביעית, הכל היה. כן. אז פעם אחת בקיץ, קיץ אחד, התלבטו איזה מסך לתמוד בישיבה. אז קבעו סנהדרין. בסדר, לומדים זמן קיץ, לומדים סנהדרין. אחד הרמים אמר, זה יעזור לאלה שנמצאים פה בי"ב, כי הם נבחנים בסוף השנה, כן, בבחינות, בחינת בגרות, היא תהיה על מסכת סנהדרין, אז זה יעזור להם ללמוד. הרב צבי יהודה קבע, פה לא ילמדו סנהדרין בזמן קיץ. זה לימוד לשמה, אין מה לעשות, זה לימוד לשמה. כלומר, זה בטוח שאת זה לא ילמדו. אני זוכר דפק על השולחן, פה לא ילמדו, כן, מסכת סנהדרין בזמן קיץ. טוב, כמו שהרב אליעזר אמר, ראשונים, זה היה תמיד כל המסכתות שלנו מסומנות שם, ראש וריף, הכל מסומן, ככה למדנו. הייתה שיטה אחת של הרב קילד, מאוד אהבנו אותה, הוא לימד פשט, גמרא עם רש"י. להבין את העומק של רש"י, אני זוכר, תמיד הוא היה נכנס לשיעור, הרב קילד היה נכנס, רק עם הגמרא ביד, יותר מזה כלום. היו רמי שהכנסו חבילה גדולה, ערמה גדולה, אבל הוא נכנס רק עם הגמרא, וזהו, לימד אותנו איך ללמוד רש"י, איך ללמוד גמרא עם רש"י, איך נוהגים בשם האדמו"ר הזקן, חומש עם רש"י זו יינה של תורה, וגמרא עם רש"י זה המפתח לכל הראשונים. אתה מבין את רש"י, אתה מבין את כל הראשונים, מספיק שתלמד טוב, תבין טוב את הגמרא עם רש"י, לימדו אותנו ככה ללמוד. זה גמרא, אצבע פה ואצבע פה. אז מספיק שאתה מבין טוב את רש"י, כלומר זה היה עוד לפני החידושים, לפני שאתה ניגש לאחרונים, קודם כל להבין טוב טוב, רש"י, טוב הדף והראשונים, הריף והר"ן והראש, זה קודם כל זה על הסדר. מי לימד אמונה בישיבה? מי לימד אמונה? הרב צבי יהודה. מי? מי לימד אמונה? הולכים מהרב צבי יהודה הביתה. זה
אמונה? לא, היה, תראה, הסדר היה עד 6:30. 6:30 היו שיעורים באמונה. סדר צהריים עד 6:30, 6:30 הרב אבינר היה איזה 3 פעמים, מי עוד היה? הרב אבינר, נכון? היה 3 פעמים. בזמן שלנו לא היה. היה בימי רביעי בצהריים, היו הרב דרוקמן והרב ולדמן. הרב דרוקמן היה בימי רביעי בצהריים. השיעורים היו אצל הרב צביטה בבית. היה הרב טאור? הרב טאור, זהו. הרב טאור ביום שישי. שישי בבית, כן. טוב. אני רוצה להשמיע 2-3 דקות, כמה דקות מהעצרת שהייתה אתמול. שנייה, תראה איך אתה. דברים שאמר הרב דרוקמן. תודה רבה. היו כאן הערב דרשות, היו סרטים, היו שירים. עוד מעט גם על הבמה יעלו דורות, אבות, בנים, נכדים, לחתום את הערב. אבל לקראת סיום,